אופן פעולתו של מכשיר זה היה ציור או תליית צילומים על פני גלגל מסתובב והתרכזות בנקודה אחת בסיבוב הגלגל כמתואר בתמונה. עיקרון הפעולה של הזופרסקיסקופ הוא רצף של תמונות בסקוונציה היוצרות אשליה של תנועה כמתואר בסרטון. נוסף על כך, בעת מחקרו בהתנהגות חיות, צילם אדוארד מברידג' סוס רץ בכך שבכל פעם שהרגליו עזבו את הקרקע, המצלמה צילמה את התמונה. כאשר חיבר את התמונות ברצף, הסוס נראה כרץ. במהלך פיתוחו עסק תומאס אדיסון בבניית המצלמה עצמה, וויליאם עסק בהיבט האופטי. להמצאה הזו קראו הקינטוגרף, ולמקרן שלה קראו הקינטוסקופ. שניהם רשמו פטנט על מצלמת הוידאו הראשונה בשנת 1891. האחים לומייר זכו לתהילה רבה עבור פיתוח מצלמת וידאו ניידת יותר וחדישה יותר. למצלמה זו קראו הסינמטוגרף. הם רשמו עליה פטנט בשנת 1895. בנוסף, הקרינו את סרטם הראשון בשנת 1895. בשנת 1894 צילם אדיסון בקינטוגרף שלו את חברו המבצע התעדשות. באותו זמן הקליט בפונוגרף שלו מכשיר נוסף שהמציא, את קול ההתעדשות, וניגן את שניהם יחד לאחר מכן. בשנת 1895 צילם וויליאם דיקסון, עוזרו של אדיסון, את העדות המוקלטת הראשונה לשילוב בין מצלמת הוידאו לפונוגרף.